Donc on se rappelle de la Gemara, Merimar, Mremar. Mremar, ilcheta ben kabda ben kachla tout bisra charé, elouye bisra diavad in, lechatrila lo. Diavad in, lechatrila lo. Ravashi, donc une petite histoire racontée dans la Gemara. Ravashi, ikla lebe Rami Baraba. Chamwa. Chaziel le béré de Ramé Baraba. Donc Ramé Baraba était le beau-père de Ravashi. Chaziel le béré de Ramé Baraba, donc son beau-frère. Ravashi a rencontré son beau-frère, le frère de sa femme. Chaziel le béré de Ramé Baraba. Des cas chapides. Shenfoud. Shnefid. Des cas chapides Kabda et Loué Bisra. Donc alors qu'on avait vu que c'était permis, c'était pas permis les khatrela, que Bediavad, c'est permis. Amar kamayehi raïb merobanoun. Mais il est orgueilleux celui-là. Imour d'amour rabanan diavad. Les khatrela mi amour. Les chachamim ils ont permis ça que Bediavad, pas les khatrela. Vei kabedouge bisra elouye kabdanam yasour. Ici il y a un bedouge, on va voir c'est quoi bedouge. Bisra elouye. Même si le bassar est au-dessus du kaved, Nami Asso. Alors Rashi, donc Rami Baraba, oui, c'était le beau-père de Ravashi. Ouais. Alors, chapitre Noten Beshipud, Velo Ayachash Lemash Akaved Yelion. Bedouge. Alors, la définition elle est très très importante. Bedouge. Shenotnim kli les kabel ashuman kederer shanu osim les avazim. Vunikra bedouge belashon arami. Donc c'est un mot en araméen qui veut dire, qui désigne le kli, l'ustensile qu'on utilise pour recueillir la graisse qui tombe des oies au moment donc de la grillade, au moment de la tzlia. Donc bedouge c'est le nom d'un ustensile. Donc c'est très simple. Bedouge, c'est un ustensile. Shenotnim kli le kabel ashuman kederer shanu osim la avazim, veunikra bedouge belashon arami. Autre part, bedouge, shenotnim kli le kabel ashuman kederer shanu osim la avazim, veunikra bedouge belashon arami. Bedouge shenotim kli lekabel hashuman kederer shanu osim la avazim veunikra bedouge belashon arami. Alors s'il y a un bedouge, s'il y a ce kli pour recueillir la graisse, bisre lui kabdanami asur lama les fichiers dam akaved notef les toch à bedouge venimtsa ochlo. Parce que, étant donné que tu recueilles la graisse, tu vas recueillir aussi le sang qui vient du foie, qui est en bas. Donc notef le torah bedouge vinimtsa ochlo, et donc après tu vas en finir à manger le sang du foie, bien que ce ne soit interdit que des rabbanan. Alors la Gemara elle dit Maïshena min dama de bisra. Quelle différence avec dama de bisra qui est moutar? Are avdam abasar kshen sham kavel zav imashuman vanochlim oto. Lorsqu'il n'y a pas de foie et qu'on recueille sous la viande la graisse, c'est permis. Aravdam abasar. Kishen sham kaved zav. Kishen sham kaved. Are avdam abasar. Kishen sham kaved. Zav imashuman va nochlim oto. On mange cette graisse. Alors pourquoi ici c'est interdit? Il faut le lire en une fois. Kishen sham kaved. Kishen sham kaved. Zav imashuman va nochlim oto. Alors pourquoi ici c'est interdit? La Gemara répond Daman di bisra shakan. Daman e kabdar kafé. Daman di bisra shakan. Daman e kabdar kafé. Daman di bisra shakan. Yored, le sang de la viande, Yored les choulés à cli. Ils descendent tout en bas de l'ustensile, ils descendent tout en bas du bédougué. Vachoman savent les mâles. Et la graisse
elle va en haut. Donc il y a deux phases. Il y a la phase huileuse et la phase de sang. Donc il y aurait des chulakli va chemin de saflemala et l'huile elle va en haut. Ou manichin les torakli maré admomit shibeshulaim. Alors que pour le foie café, le foie tsaflemala, comme on va être fa barzim tagminan ve kafa parzela. Et donc il va pas y avoir de séparation entre l'huile, entre la graisse et le sang. C'est pour ça que c'est interdit. Alors que pour le bassa, il y a une vraie séparation. Mais là, c'est bizarre parce qu'apparemment, ils n'ont pas besoin de trégaler des milcha. Mais puisqu'on va voir par la suite qu'on a besoin de trégaler des milcha pour faire la séparation. Bon. Et la Rachid dit Vilchot kral kvar la manu le mala le tzli, beikra shti vaerev, vim lo krao mutar klishna kamaderav, d'atania kavate velikdera koro shti vaerev tchobakotel. Bon. Alors maintenant, donc on est ici. Alors, Amar Rav Nachman Amar Shmuel, Kikar shechatach alea basar asur leochla, vanimile de asmik, vanimile de avre, vanimile de asmeche. אבל כלי שתלת לנבה. שמואל שדלי לכלבי, רבונה יאיב לי לשמעי. מה נפשך ישרי לכולה על מה שרי, אי אסור לכולה על מה אסור, שאני רבונה דנינה דתי. רבה אכילי וקרילך אמר בשר, אמר רב נחמן אמר שמואל. voilà. אמר רב נחמן אמר שמואל, אין מניחים כלי תחת בשר, עד שיכלה כל מראה הדמומית שבו. Voilà, un manichim kli pour recueillir l'huile, donc bédougué de l'aile, c'est exactement ce bédougué qu'on a vu juste avant dans le fuyeux d'Alef Amoudbet. Hachi chle, shie kol damou kvar niflat mimeno. Et comment c'est ma taille d'amo kol damou niflat mimeno? Ou naya deinan, az marzoutre mishmid raf papa amar kishitali timrato. Mishitale timrato, shabasa male ashan. Lorsque la viande fait monter de la fumée. Lishna harina shiu agechalim maalin ashan. Shekozman shadam shotet alehen einan el akavin. Veolchin, aval kshashuman otef en maalin ashan. Lashon mori. Alors la Gemara elle dit Matkif le rabashi vidil matatae mate. Il a élomaté, peut-être que c'est juste la partie inférieure de la viande qui a fini d'expulser son sang, mais peut-être que la partie supérieure elle n'a pas terminé. Et la maravashi letle takanta et la mashrebe tarte galele milcha. Il n'y a pas d'autre solution que de mettre 2 grains de sel. Timatataye matat sadatarton shel tzadak echalim nitzla valion lo nitzla. Très galé des milcha. Ben à la bassar, ben betoch akli, vadam nigrar et sel amelach les shulaim. Ça, j'ai pas compris pourquoi on en met aussi sur la viande. Ça, j'ai pas très bien compris. Très galé milcha. Ou meshfeye, kemo bebaba mitzia, ashofeye nechavero. Collé. Kelomar yari ashuman aelion. Benachat, mikli el kli, kedeshelu yitarev adambo. וראיתי בהלכות גדולות דווקא נקט très גלילי, כלומר מעט מלח, très peu de sel. אבל מלח הרבה פוסק כוח אדם. S'il y a beaucoup de sel, ça fait arrêter la force du sang. Quoi? S'il y a trop de sel, ça rend le sang comme de l'eau. Et alors là, il va se mélanger avec l'huile, donc ça va être interdit. ומי אמר שמואל אחי, ואמר שמואל כיכר שחתך עליה בשר אסור לאוכלה, שנה אתם דאגב דוחקת סכינה פליט. ואי בשר כבר ניצלה, שנה אתם דאגב דוחקת סכינה פליט לעולם, כשתעלי תמרתו אין אדם יוצא ממנו על ידי האור,
ושמנונית הוא. ושמנונית הוא מותר, אבל כשחותכו וכובש עליו את הסכין הוא דוחקו, ואם נשאר בו דם דוחקו והוא יוצא. Voilà, donc ce bédouguet, c'est ce fameux ustensile pour recueillir donc la graisse de la viande. Alors, bassar, chez Tsolin, belom lecha, en notim kli tartav lekabel bo shamnonit, הנוטף ממנו עד שיצלה, עד כדי שיהיה ראוי לאכילה על ידי צלייה זו. וכאמר בגמרא שאם נותן בכלי 2 או 3 גרגרי מלח, מותר, לפי שהמלח מושך בטבעו כל אדם לשולי הכלי, והשומן צף למעלה. ואחר צלייה שופך בנחת השומן מלמעלה, ומשליך אדם הנשאר בשולי הכלי. מי הוא הכלי אסור לפי שבולע מן אדם? בא מדברים אמורים בבשר, אבל בכבד אסור בכל עניין. אסור בכל עניין ניתן כלי תחתיו לקבל שמנונית. למה? מפני שדם הכבד העבה, ואינו יורד לשולי הכלי. הוא מתערב עם השומן. Il ne peut pas y avoir de séparation des deux phases avec le sang du foie. וכתבו הגאונים שלא יתירו על ידי נתינת מלח, אלא בשניים או 3 גרגרים. אבל אם המלח הרבה, אסור לפי שפוסק כוח אדם והוספו כמים, הוא מתערב עם השומן. אבל כן כתב רש"י, שאין אנו בקיאים בדבר שלא להרבות או למעט, וניתן כלי תחת הצלי עד שימלכנו וישק כשיעור מלאכה. Je sais pas où est-ce qu'il est ce רש"י. וכתב הרשב"א ואם עבר ונתן אפילו מלח הרבה, מותר. pourquoi? שאין בו איסור דאורייתא, כיוון שנתבשל אדם הוא ילבד שנתבשל קצת עד שתעלה תמרתו, פירוש עד שניצוצות הניתזות ממנו על הגחלים מעלות עשן, שזה סימן שאין בו דם עוד, שאין דרך אדם להעלות עשן. Alors, on fait juste le début du Beth Yosef, donc il va citer la Gemara qu'on vient de voir. Basar shetzolim lom lecha, etc., etc. גם זה פרק כל הבשר, אמר נחמן אמר שמואל, הם מניחים כלי תחת הבשר עד שיחלה כל מריית מומית שבו. מן הדין אמר זוטך משמיד רב פאפא אמר כשתלית שמרתו, מתקיף לרב אשי, אולי תתאי מתי לאלו מתי, אלא אמר רב אשי לתלה תקנתה, אלה משדה בתרתי גלי מלכה משפי. Mais pourtant dans le Kofiud Aleph Amoud Bet, on n'a pas vu qu'il mettait 2 grains de sel. פרש רש"י משתלית אמרתו, שבשר מעלה לעשן, שנכנה שיהיו גחלים מעלין עשן. שכל זמן שאדם שוטט עליהן, אינן אלא קבין והולכין. אבל כשהשומן נוטה ומעלין עשן. ודילמה תתאמת צד התחתון של צד הגחלים ניצלה, והעליון לא ניצלה. תחיגלה למלחה, בין על הבשר ובין בתוך הכלי, ואדם נגרר אצל המלח לשוליים. ומשפיה, כלומר יערי השומן העליון מכלי אל כלי, כדי שלא יתערב אדם בו. וכתב הראש, ונראה דבדוגי אסור, כיוון שאדם מונח עליו ונבלע בו. אבל הר"ן כתב שם, כבעדי כאמר התם ואי כבדוגי, בישראל הוא יקבדן עמי אסירי. Alors, d'abord on va voir le roche, siman la medvav. Moi j'aime le travail bien fait. Siman la medvav. Voilà. אמר רב נחמן, אמר שמואל, אין מניחין כלי תחת הבשר עד שיחלה כל מראה הדמומית שבו. מינה ידינן, הזכיר רב אשי, דלית לקנתה דמייתי תרתי גלילי דמילתא. ושפלי בבידוגי, ותרחי שבי כלי הדציל, ושפלי, ושרי. שהשומן צף למעלה ואדם יורה למטה. ואפילו למאן דאמר אפשר לשוחתו אסור, שריח. ולא אמר מיד כשנטף השומן מן הבשר נאסר מחמת הדם המעורב בו, ואפשר לשוחתו אסור. לא, on dit pas. pourquoi? מכיוון שפירש הדם ממנו לגמרי, אז לא נשאר בו לא טעם ולא שום דבר, אפילו משהו. וזה היה ידוע להם, דשרי ולא דמה לשוחתו, דלעיל. דהטעם אין האיסור יוצא לגמרי אלא מתבטל. ונראה לי בדוגי אסור. ראש pense que le clé lui-même est אסור, כיוון שאדם מונח עליו ונבלע בו. והשיפוד אינו נאסר, ça on l'a déjà vu, אינו נאסר דנורא משב שאיב כל אדם ואין מניח לבעלה בשיפוד. רש"י פירש בשם הלכות גדולות,
דווקא נקטרי גלי דמילתא, כלומר מעט מלח, אבל מלח הרבה, פוסק כוח אדם ועושהו כמים, ומתערב עם השומן. לפי שאין לנו בקיאים בדבר, שלא להרבות ושלא למעט, ילקח ליתן כלי תחת הצלייה, שימלכנו, וישב במלח כדי צלייה. Mais ça c'est marrant parce que je l'ai pas moi dans mon rachis à moi. Il n'y a pas ça dans mon rachis. Bon, j'ai pas ce rachis là. Ok, maintenant le RAN, même un modèle du montrer du PIK. Même un modèle VIK. Alors. VIK bédougué. VIK bédougué, même kaved mitachat le basar asso. Alors encore une fois, kli, c'est quoi bédougué? C'est kli, shnetin tachat atsil, kabel shuman, ikra bédougué. Asso, mipne adam alotef mina kabel et tocha bédougué. ומה ישנה מדמן דבשרת ישרה? הרי אף דם הבשר כשאין שם כבד זבים השומן ושרה כדי יתעלה כמן. דמן דבשרה שקן. Le sang du basar il va en bas. Alors que ויורד לשולי הכלי והשומן צף למעלה ומניחין לתוך הכלי מרד מומית שבשוליים. Alors que le sang du foie il se קפה, צף למעלה avec le שומן, כמו ויצף הברזל. מתארגנים וקפה פרזלה. וכאן מידק. נהי דדמה דבשרה יורד אפילו אחי יעשר השומן מפני שהוא בולע ממנו. וכי תמה דמשקה אינו בולע ממשקה אפילו אחי יעשר הכלי מחמת הדם ויעשר השומן מפני פליטת הכלי. יש לא אמר דאי דמה דבדוגי מדינה לא מצער. למה? לפי שאין נותנים בדוגי עד שנצלה כמאכל בן דרוסאי וקלה דמו, אלא שמפני, אם מאכל בן דרוסאי זה חצי צלייתו, אלא שמפני שעדיין יוצא מוכל אדום ממנו אסרו מפני מראית העין, ובכבדה ששניהם מתערבים והכל אדום אסור, בבשרה דשכן דמה ואשר צלול השומן מותר, וכן הכלי מותר. Donc, donc le Beth Yosef cite le RAN. לגבי הדעסיק רבא שילט לתקנתה אל המשדה ואת רגל למלכה כתב מי הוא כשרי כי יגבנה דווקא לאחר שנתבשל כמאכל בן דרוסאי ולקה למחש למוכר הנוטף אלא מפני מראית העין, אבל קודם שנתבשל כמאכל בן דרוסאי, כיוון דדם גמור הוא הכוכר בדוגי אסיר, וכיוון דאסיר יהיה אפשר לשומן שבתוכו שיהיה ניתר, כמו שכתבתי למעלה. וכתמה ואי כשנתבשל כמאכל בן דרוסאי עסקינן, הכים עסקינן דלת לתקנתה אלא בתרגל למלכה, וכיכר שחתך עליה בשר נקטינן כרבה, דאכילי ולא חייש למראית העין. ולא דמה Déata maïnou ta'ama les fichiers à mochal et l'odame. Alors il explique pourquoi. Ça ne ressemble pas. L'odame, pourquoi? Déata maïnou ta'ama les fichiers à mochal baloua betocha kikar. אבל בכלי שתחת הבשר שהוא עומד מפני עצמו וכמשום מראית העין. תפה. Il y a plus de maraita ain ici puisqu'on voit au fond du cli. אבל גבדי מדינה אכן המישרי, שכיוון שנתבשל כמאכל בן דרוסאי כבר נתמצא כל דם שבו, והשאר אין אלא מוחל בעלמא. עד כאן ישנו. גם הרשב"א כתב בחידושיו, מנן ירי דלא מצער משום דדם שבשלו מדרבנן, הוא דאסיר, וכיוון דספיקה הוא, אם מתי לא מתי ספיקו להקל. כתב רבנו ירוחם. בשמו באמת שלדברי הראש יש לתמוע, מאחר שהכלי אסור, למה לא יאסור את השומן? שמה יש לא יאמר שמאחר שאין כלי זה מונח על האש, אז נהי שהוא בולע מדם הנוטף בתוכו, בולע אדם הנוטף מתוכו חם, אינו כדאי לאסור את השומן.